ערב שבת שלום מניר ואורטל, כאן השף מוישי פישר. אני רוצה לתת לכם פה איזה מתכון מדהים שדי מכירים אותו האמת, אבל צריך לדעת איך להגיש אותו, איך לחתוך אותו, שהכל ייראה בסופו של דבר מאוד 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 יפה לכבוד שולחן השבת. אז למתכון קוראים אנטיפסטי, זה בעצם ירקות בתנור עם טיבול מעניין. כי זה צריך להיות מעניין בסוף, שלא יגידו שזה רק ירקות. ברגע שאתה מתחיל לעשות את זה מעניין יותר, תמיד יש אחריך יותר מרגיש את זה, וזה יותר רוצים לעשות את זה יותר, ואז יבקשו לכם מתכון. אז הנה פה אני לתת לכם את זה, מתכון קצר, נעים וטעים. בואו נתחיל בפלפלים. אני חותך כמה צבעים של פלפלים. נתחיל בירוק. אני נותן לו רצועות, לא צריך רצועות מדי מדויקות, אבל גם לא מדי, לא דקות ולא אבות, באמצע כזה. חיתוך חופשי אני קורא לזה. סיימנו, שמים את זה בתבנית. רגע, נעלה אותה לפה. הלאה, ממשיכים פלפל כתום. כנ"ל, אותו דבר בעצם, חיתוך כזה. יפה, סיימנו. לא צריך את כל הפלפל, גם תלוי בכמויות שאתם רוצים לעשות. אני פה רוצה בעצם להראות לכם דוגמה למתכון משפחתי יפה, קטן, צנוע, עם המון סוגי טעמים. לוקחים את זה, קישו, זוקיני, זה יכול להיות כל דבר, ומתחילים לחתוך אותו לטבעות. סיימתי לחתוך, מתחיל לסדר את זה פה יפה. כמובן את הבצל הסגול. לא מדי דק, כדי שלא יישרף ראשון מהר, ואז אנחנו נקבל אותו בצבע שחור, בזמן ששאר הירקות עדיין לא יתבשלו. זה דבר שהוא חשוב. לוקחים את הבטטה, גם טבעות. את הבטטה לא אכפת לי שזה יהיה יותר דק, כי לוקח גם על איזה יותר זמן משאר הירקות להתבשל בעצם. אז חתכתי אותם, אני אשים אותם גם בצד, כי הדופן של זה מתחמם יחסית מהר יותר, מן הסתם אז הוא יתבשל מהר יותר. אוקיי, אז יש לנו פה בעצם את האנטיפסטי. עכשיו זה משהו שחלק אוהבים וחלק לא, אני דווקא מאוד אוהב לפזר על זה גם קצת עגבניות, כי למה לא? עגבניות תמיד משדרגות, נותנות חמיצות יחד עם הבטטה שמתוקה, ויחד עם הזוקיני שיכול לצאת יותר מלוח, הכל ביחד עושה פה חגיגת טעמים. ולרוטב, אני לוקח מעט, שם מעט מים בתוך קערה, יוסיף גם קצת שמן זית. סילן זה דבר שהוא מאוד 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 חשוב לי פה במשחק, נותן המון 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 טעמים מיוחדים. מלח, קצת פלפל שחור ואורגנו. נותן לזה איזושהי רכבוב מסוים ככה, שיתאחדו כל הטעמים מה שנקרא. ושופכים את זה לתוך הקערה של כל הירקות. ניתן לו פה עוד איזה ערבוב קטן כדי שיתאחדו הטעמים. יפה. ניתן לו איזושהי מריחה מעל הכל כדי שכל הטעמים יחוו את הרוטב בעצם. זהו, מוכן לנו, אנחנו מכניסים לתנור הזה, בוא נגיד ככה, אזור 25 דקות, אתם צריכים להשאיר את זה במשך 20 דקות לחסות את זה עם נייר כסף, ואחר כך להוציא את זה ב5 דקות האחרונות, כדי שיקבל קצת את החריכה מלמעלה, את הצורה של השרוף, ואחר כך אתם מצלחיתים את זה למנה מושלמת. אז אני עכשיו אכניס את זה לתנור, ואנחנו נחזור אליכם ברגע שזה יהיה מוכן. אוקיי, אז אנחנו ככה, אחרי 25 דקות שזה שכב בתנור האנטיפסטי, אנחנו עכשיו נוציא את זה, נראה איך זה בדיוק מוכן, וכמובן נעשה סדר אחד אחרי השני איך אני מצלחת את זה, כדי שזה יראה מושלם בשולחן השבת או החג. אז בואו נראה, רק רגע. כמו שזה נראה, זה נראה מעולה. אני אוציא את זה עכשיו. וואו, נראה מושלם, בול בצבעים שזה אמור להיות. עכשיו אנחנו נצלחת את זה בצורה מדהימה, שזה יישב גם בצורה טובה. רק רגע.
זה מאוד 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 רותח, וככה זה צריך להיות. אני אוהב לשחק עם זה לפי צבעים, כל אחד עושה את זה לפי איך שהוא אוהב, יש כאלה שעושים בצורה גלגלה יותר. מעבר לזה שזה נורא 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 טעים, יש להם משהו באנטי פסטי שהוא מלא מלא בצבעים, והוא נותן צבע מטורף לשולחן, וזה משהו שבאמת אין בכל ירק ופרי שעושים את זה בצורה כזאת, שהיא כל כך צבעונית. רק רגע נסדר את זה בצורה כזאת. וואו. לאט לאט הוא מתחיל לקבל את הצורה היפה, ואחרון חביב אני רוצה שיהיה לנו פה את אפקט העגבנייה, שזה גם עוד צבע. ויש לנו אנטי פסטי מושלם, מתאים לחג, לשבת וגם ליום יום. מנה מדהימה, יפהפייה, מושלמת וטעימה. אז אני הייתי שף מוישי פישר, שמחתי להראות לכם את המתכון, שיהיה המשך שבת שלום, תודה רבה.